בבית. עוד תוכנית של הבמה המרכזית עומדת להתחיל. מי שעוד לא שמע או לא מכיר, הבמה המרכזית מביאה לכם הצופים את כל מה שקורה מאחורי הקלעים בעולם הבידור. ולא, אני לא מתכוון לרכילות, לזמרים ולשחקנים, אלא דווקא לדברים החשובים באמת. שבלעדיהם, לאותם זמרים ושחקנים לא היה איפה להופיע, ולקהל לא היה איפה לצפות בהם. אני מדבר כמובן על הבמות, גדרות הלחץ, הטריבונות, המסכים והתפאורה. היום חברים, זוהי תוכנית מיוחדת במינה. הבמה המרכזית תעסוק כל כולה באדם אחד, יש שאומרים אגדה בעולם הבמות והטריבונות, שחוגג בימים אלו את יום הולדתו ה-50. כן, יובל שנים חלפו ואנחנו פה ביחד איתכם בשביל להביא את סיפורו של אמיר פוסטלניק. לא נרבה במילים, אנחנו מיד ניגש לפינה הראשונה של הספיישל שלנו היום. בואו נכיר את אמיר. אז בואו נתחיל מההתחלה. אמיר הגיח לעולם ביום חמישי, ה-21 ליוני 1962. הוא נולד לזוג ההורים, אברהם ורינה, בבית החולים אלישע בחיפה. וביחד עם אחיו הבכור אייל, השלימו ארבעתם משפחה לתפארת. משפחת פוסטלניק הצעירה הרבתה לטייל ברחבי הארץ. ים המלח, רמת הגולן, הסחנה. כשהם מגיעים לכל המקומות, רכובים על הווספה המלכותית של אבא אברהם. כפי שאתם יכולים לראות בתמונות, אמיר, וגם אחיו אייל, נכנו בסגנון לבוש מיוחד וייחודי עד מאוד. ואני לא מדבר על התחפושות בפורים, אבל לא לדאוג, עוד תהיה לנו פינה שלמה בנושא בהמשך. עוד מגיל צעיר, היה אמיר ידוע בציבור כבעל כושר גופני משובח ובעל גוף כשל אל יווני. לכן, הקפיד תמיד על מתיחות ושחרור השרירים לאחר פעילות גופנית מאומצת. כבר בגיל צעיר נמשך אמיר לרכבים, תשוקה שעם הזמן רק הלכה וגברה, ובמשך השנים היו לאמיר מגוון רכבי שטח גדולים ומרשימים. בעודו עדיין בגן, ניסה את מזלו בנגינה על חליל, וביחד עם אחיו ניסו השניים להקים להקה. אך התחייבויות קודמות מנעו מהם לפרוץ לתודעה הציבורית. אמיר לא ויתר על החלום ועדיין ממשיך לנגן ולשרוק. אך יהיו כאלה שיגדירו את הנגינה כנחירות במהלך השינה. הכל בעיני המתבונן. בתור ילד ונער מתבגר, היה אמיר שובב מאוד. הוא אהב לבלות עם חברים, ומדי פעם עשה כמה מעשי קונדס שהצליחו להוציא את אבא אברהם משלוותו. אמיר התגייס לחיל האוויר, שם שירת בהצלחה כמכונאי מוטס, ומפקד צוות טכני של מסוקי היסעור. בגיל 25, לאחר חברות של כשנה וחצי, נשא אמיר לאישה את אהובתו מיכל, וביחד החלו השניים את המסע כמשפחה חדשה משלהם. עם השנים הצטרפו למשפחה בניהם, עידו ורועי, להם שימש אמיר כאב למופת, אוהב ודואג, שנותן הכל למענם ורוצה רק בשמחתם ובטובתם. אמיר חבר לדני, אביה של מיכל, והחל למנף ולפתח את העסק של אביו של אמליה. העסק נקרא גדר וגן. מישהו מכיר? במהלך השנים, תוך כדי העבודה העמוסה, בילו אמיר ומיכל עם הילדים במגוון מקומות בארץ ובעולם. וכמובן, נהנו גם מחברתם של המשפחה המורחבת, הסבים והסבתות, הדודים והבני דודים, בחגים, אירועים, טיולים ובילויים משותפים. אמיר הוא איש חרוץ שאין שני לו, הוא משקיע את כל כולו בעבודה, לפעמים קצת יותר מדי, ואת גדר וגן הפך לאימפריה של ממש, שידועה ברחבי כל הארץ, ומבצעת אירועים ברמה הכי גבוהה שיש, כמו ימי סטודנט למיניהם, אירועים לאומיים והגמר של כוכב נולד. בכל הזדמנות שיש, אמיר הוא הראשון להתנדב ולהציע את כישוריו כטבח ושף מעולה. אמיר מכין את מטעמיו בשפע ובנדיבות, על האש, מטוגן, מבושל. כל מה שאמיר מכין יוצא מהדן, וכל המשפחה תמיד מלקקת את האצבעות. אמיר, זהו היום שלך. אם אתה מאמין או לא, אתה בן 50. מקווה שאתה מתחיל לקלוט את העניין.